הסדרה היא פרי של שיתוף פעולה בין מכון יד בן צבי ורשות העתיקות. כאן המקום להודות לשותפיי בארגון הסדרה, דוקטור עופר סיון, דוקטור עמרי ברזילי מרשות העתיקות, ונציגי מכון יד בן צבי, פרופסור בוני רחב רובין, דוקטור אמנון רמון והגברת שרי אלמוג. הערב נשמע את הרצאתו של בנימין סטורצ'ן מרשות העתיקות, שכותרתה כנסיית המרטיר המהולל באזור בית שמש, פתחותו של אתר צליינות בתקופה הביזנטית-איסלאמית הקדומה. לאחר ההרצאה יקדשו דקות אחדות לשאלות, השאלות יפנו בצ'אט, השאלות ישאלו בהתאם לזמן שנותר, וייתכן שלא נוכל לענות לכל השאלות, ואני מתנצלת על כך מראש. כמו כן, הערב יוקלט ויועלה לאתר של יד בן צבי. ונעבור להרצאה. המרצה שלנו בנימין סטורצ'ן הוא ארכיאולוג חופר חוקר ברשות העתיקות מזה כ-15 שנים. הוא ניהל חפירות רבות באזור ירושלים, ערי יהודה, בעיקר באזור בית שמש ורמת בית שמש. וניתן אפילו להגדירו כשילוב של שריף וארכיאולוג חוקר של חפירות בית שמש. עבודת המאסטר שלו שנערכה באוניברסיטת בר אילן עסקה בממצא הנרות והתבניות מחפירות בית נטיף שבאזור בית שמש, ובתעשיית הנרות בארץ ישראל בכלל בתקופה הרומית המאוחרת. בימים אלו, בנוסף לעבודתו כארכיאולוג, כותב בנימין את עבודת הדוקטורט שלו באוניברסיטת בן גוריון, בהדרכתם של דוקטור יאנה צ'חנוביץ' ופרופסור סטיב רוזן, העוסקת בשינוי ותמורה של מרכזי צליינות עלייה לרגל מהתקופה הביזנטית למוקדי פולחן בתקופה האסלאמית הקדומה בדרום ארץ ישראל. בנימין, בהצלחה. לא שומעים אותך. סליחה, הייתי במיוט. רואים את המצגת? כן, כן. שלום, תודה רבה לשלומית, ליד בן צבי, ותודה רבה לכל המשתתפים. אני שמח מאוד להציג תוצאות של חפירה שהתנהלה במשך 4 שנים באזור רמת בית שמש. כמובן, סדרת ההרצאות האלו מוקדשות ל דוד עמית, שזכיתי להיות ארכיאולוג ברשות העתיקות תחת הנחייתו. דוד איכשהו מלווה את המחקר שלי מאז שאני התחלתי ברשות. אז נצלול ישר לתוך העניין. זה אזור המדובר, אנחנו באזור רמת בית שמש. למי שביקר בסיור לאחרונה או שיצא לו לעבור, כל אזור רמת בית שמש עובר תהליך של פיתוח. כבר בשנות ה-90 הוגשו תוכניות להקים עיר חדש מדרום לבית שמש. הפוליגון הירוק, מה שאתם רואים כאן, היא כל האזור שמיועדת לבנייה. מדרום יש את עמק האלה, קיבוץ נתיב הלמד ה', עד תל בית שמש, קו כביש 38, וגבול זנוח, מחסיע, מי שמכיר בצד מזרח. האזור, כנסיית המרטיר המהולל, נמצא ממש רכס אחד צפונה מקיבוץ נתיב הלמד ה', צפונית לעמק האלה. בתוך הפוליגון האדום, זה בעיקר העבודות שנעשו להרחבת העיר בית שמש ב10 שנים האחרונות. בתוך הפוליגון הזה צוינו או ממוקמים 3 אתרים מרכזיים. תל ירמות, שהיא עיר מבוצרת מתקופה הברונזה, היא הקדומה מביניהם. חורבת קייפה, אתר ברזלי, אני מניח שרוב הקהל שמע התייחסות למקום בתור העיר המקראית שעריים, ואולי פחות מוכר, אבל העיר הכי חשובה בעת העתיקה בתקופות הקלאסיות היא חורבת בית נטיף. חורבת בית נטיף, חלק מכירים אותו במלחמת השחרור, בעצם כפר ש
היה שגרו בו באופן רציף מתקופת החשמונאית עד קום המדינה, ובשנות 52 האתר בעצם פורק על ידי הצבא. בית נטיף שומר את השם העתיק שלו, בת'לו טפון, והיא מוכרת מכתבים עתיקים, מכתבים של יוספוס. בעצם בית נטיף הייתה אחד מהתופרכיות, בירת מחוז של הממשל החשמונאי. הוא מופיע פעמיים, פעם כבית נטפון, פעם כפלע, ופליניוס הזקן גם מזכיר את אותו רשימה תופרכיות, בירת מחוז, חוזר על הרשימה שיש. אם יש בירת מחוז, אז היא חייבת להיות מחוברת לרשת הדרכים האימפריאליות. ובדרום בית לטיף יש את עמק האלה, שהוא הציר המרכזי לדרך הרומית. פה יש, האמת, אחד מהצילומים היפים שמצאתי בתוך אוסף יד בן צבי, של דרך הקיסר, מה שעולה לכיוון גוש עציון מאזור השפלה, ותמונות של אבני המיל, שעוד בשנות ה-30 ראו אותו הפקחים ממחלקת העתיקות של, של המנדט הבריטי. אם ניקח את קטע דרך זה שמחבר בין ירושלים בצפון מזרח לבית מרובין בדרום מערב, ואת כל הרשת שמתפרס משתי הערים האלו, במקום הזה נתגלו מספר גדול יחסית של כניסיות על הדרך. במתה, בחורבת חנות, חורבת אומל רוס, כניסיית המרטיר המעולל, וחורבת ג'בנה אל תחתה, זה ממש צומת העילה, מי שמכיר יש שם תחנת דלק, מאחורה התגלו פסיפסים. עכשיו, כל הכניסיות בדרך הם לא בהכרח כניסיות של עולי רגל. הדרך קיים, ואפשר לחלק את הכניסיות לשלושה טיפוסים. יש כניסיות שהן בתוך מנזרים, יש כניסיות שהן עירוניים, אף אחד מהם פה הם לא עירוני, ויש כניסיות עולי רגל. כניסיית מרטיר המעולל היא מתאימה ביותר לכניסייה מסוג השלישי, לעולי רגל. אם אנחנו נסתכל, כן, יש פה תמונה באמצע החפירה, את חורבת בית נטיף, כניסיית מרטיר המעולל לא ממש נמצאת בתוך חורבת בית נטיף, אלא איזה 300 מטר ממערב לו, בתוך ואדי. ההבדל פה הוא מה שנראה כמו הירח, זה בעצם תוצאה של חיסוף הטוטלי שעבר, ורואים את התפשטות הבנייה של רמת בית שמש כבר מתפשטות דרומה ומגיעים קרוב לכנסייה. כשהתחלנו את החפירות לפני 6 שנים, השרידים של הכנסייה לא היו מוכרות. השריד היחיד שהייתה מוכרת היא באר, שנקרא באר ביר אל חאג' חליל, שרואים אותו בתמונה, אם מישהו מזהה את המין צלב של אבן. תעלות בדיקות שבוצעו על ידי רשות העתיקות הבחינו בשרידים של קירות מרשימים, ואחרי 4 שנות חפירה הכניסייה התגלה במו עינינו. ככה זה נראה מי שמבקר או ביקר לאחרונה, ככה זה לפני הכיסוי. הכנסייה, על פי התוכנית, נראה די סטנדרטית. היא כוללת מרכיבים שמאוד מאוד ג'נריים, מאוד מאוד שכיחים בכנסיות ביזנטיות. כן, נתחיל מאזור הלא קודש, יש חצר, אטריום, ששטח המרכזי פתוח כלפי שמיים, ומוקף על ידי שלושה צלעות חדרי שירות. יש נרטקס שמגשר בין אזור החול לאזור הקודש, הבזיליקה, קפלה צדדית, חדר רפרקטוריום שהוא חדר אוכל, אבל הכנסייה עברה כמה התפתחויות. שלב הראשון של הכנסייה הוקמה משהו
הוקם משהו לפני, במאה החמישית לספירה. השרידים הקדומים ביותר הם היו הקשים ביותר לזהות, כי על השרידים הקדומים נבנה כל השלבים הבאים. בכנסיית המרטיר המעולה, המוקד הקדושה או סיבת קיומה של בזיליקה בתוך ואדי, היא בעצם גילוי של לוקוס סנקטה, שבהתחלה היה משהו מאוד מאוד צנוע, אולי קפלה קטנה תת-קרקעית, הארכיטקטורה שוב לא שרדה בגלל ההתפתחות של הקריפטה בתקופות הבאות. בתקופת הבנייה המסיבית הבאה, בתוך מאה השישית, באמצע מאה השישית, הקפלה הקטנה שהוקדשה לאתר קדוש, לוקוס סנקטה, הורחבה לבזיליקה רחבה, עם החצר וחדרי השירות מסביבה. בתוך מאה השישית, כנראה עבר על הכנסייה איזושהי טעות הנדסית, וכל הקיר הדרומית הוחלפה והורחבה גם לצד המזרח. פה רואים את ההרחבה, בעצם מטר שלושים, מטר ארבעים של הרחבה דרומה, ותוספת של חדרים אחורניים בצד מזרח. משלב השנייה של הבנייה מצאנו את כתובת הראשונה, בתוך, במרכז החצר, חצר מרוצפת פסיפס לבן, כתובת שכמעט שלמה לחלוטין, והתרגום יש לנו בזכות לאה דסקני, צריך לתת קרדיט, שכתוב ככה ביוונית: אני מלכוס, ברחמים של השם, אב מנזר וכומר של המקום הקדוש הזה, נותן תודעה לאל ולמרטיר המעולל, להצלחתי וזכרי עשיתי, כן, אומן, את עבודות הפסיפס ואת כל המבנים, עבודות השיש בתוך המרטיריום, הקריפטה ודלתות ברונזה. יש גם תיארוך, בחודש אוגוסט, האינדיקציה השישית, בשנת 344, תודה שוב ללאה, תרגמה לנו את התאריך, התאריך הזאת היא בעצם תאריך שהיה בשימוש של העיר בית גוברין, שזה יוצא 543 לספירה שאנחנו מכירים. מסביב לחצר נתגלו חדרי שירות נוספים, חלקם מרוצפים פסיפס, חלקם ללא רצפה. מה שחשוב בחדרים האלו הוא לא ממש את הרצפות העשירות, הוא הממצא שהתגלה בתוכם. החדרים האלו עברו תהליך של כיסוי די מהר, ובכל אחד מהחדרים נתגלו שלל של ממצאים שיכולים להשליך אור על שירותים השונים בתוך הכנסייה, או חדרי השירות של הכנסייה. למשל הקנקנים, נתגלו שמונה קנקנים, כל אחד עם סימני כדור אחרים על הידיות, המחטש פה מאבן גיר וכלי זכוכית שונים. באחד מהחדרים אפילו מצאנו מטמון קטן, מטמון שכולל את חפצי יוקרה שונים, חלקם הגדול ממתכת, כולל קערת ברונזה, פקית עופרת, ראשי חיצים, מדליונים, נר שלם, ואפילו לכל החופרים העתיקים, מסטרינה מברונזה. החפץ, למעלה שאני מחזיק פה מזה שלא הצנתי, איזה גמל עשוי זכוכית, גמלים האלו, מין בקבוקונים זיאומורפים, מתוארכים לתקופה האבסית, כן? למרות ששלב הכנסיות, הכנסייה, ציינתי שלושה פאזות, הכנסייה המשיכה לפעול
עד התקופה הבסית, ואפילו אולי שרדה באופן חלקי. הבזיליקה, זה רמת התמונת צד שתראו את ההשתמרות היצאת דופן של מכלול הבנייה, נמצאה נעולה. פה רואים שתי תמונות של הדלתות של הבזיליקה, של פתח המרכזי, שנאטמו כבר בתקופה הבאסית. הבנייה או הסתימה הייתה ממוקפדת, שמראה שהסגירה הייתה מתוכננת, ולא אד הוק, לא בחיפזון, היה מתוכנן אפילו ויתור על פריטים אדריכלים, על מנת לסגור את הכנסייה. למרות שהסיפור יפה, הפסיפסים בתוך הכנסייה לא ממש שרדו. רק באזור המערב של הכנסייה הייתה השתמרות של רצפות הפסיפס, אבל עם קצת יכולת מודרנית לשחזר, ככה הייתה נראית הפסיפסים בשחזור והערכה של הדגמים הגיאומטריים המשיכו לכל האורך. פסיפסים האלו מאוד מוכרים, מעזה לצפון, לתוך, מעבר לירדן, הוא בסגנון שנקרא inhabited geometric מוטיף, אבל חסר לנו את ה-inhabited. בתוך כל אחד מהדליונים הייתה צריכה להיות איזושהי דמות, דמות זיאומורפית, דמות צמחית, שעברו איזושהי השקטה, במה שאנחנו קוראים איקונוקלזם, השקטת דמויות. אין לנו זמן, יש ספרות רבה שדנה מתי תופעה הזאת קורית, אבל בחלק מהמדליונים מספיק השתמר שחלקם, וכמעט מוחלט, מדובר פה על ציפורים שונים. אם היה כתוב לנו שיש קריפטה, אז ידענו כבר מה לחפש, ובאמת התגלה קריפטה, קריפטה מאוד נדיר, תוספת אדפטציה לבזיליקה שאפשר לעולי רגל שמבקרים במקום, לא רק להתפלל במקום, אלא לרדת מתחת לאזור הבמה, שהוא האזור הקדוש ביותר, ולהיכנס ולחוות את האתר הקדוש שהונצח, שהוקדש למרטיר המהולל. זוהי שחזור שעשינו, וככה עמד הבימה עם הפסיפסים, גרם המדרגות שעולות לבמה, ושתי גרמי המדרגות המאפשרות זרימה של קהל ממש מתחת לבימה. אדפטציה כזאת מוכרת באחד מהכנסיות הקדומות ביותר שנמצאה בארץ, אחד מארבעת הכנסיות שהוקמה על ידי קונסטנטין, כבר במאה הרביעית. כנסיית אליונה או פטר נוסטר של היום, הגרוטו, כן, המערה שבו ישו לימד עם ישב עם השליחים, הותקנה גרמי מדרגות שמאפשרות זרימת קהל למקום הקדוש ביותר. תוכנית דומה התגלה בכנסייה בחורבת ברכות במגדל עוז. זוהי תמונה של הפסיפסים שהתגלו בתוך הקריפטה. הכימרון פה לא השתמרה, אבל הגרם הדרגות אכן כן השתמרו. תוכנית דומה התגלה בכנסיית רחובות שבנגב, שנחפר על ידי יורם צפריר, שבו גם שתי גרמי המדרגות מעולמות התווך שיורדות מתחת לבימה, וברחובות בנגב שולב במזרח אפילו נישה להחזקת רליקות. עוד כנסייה עם תוכנית דומה היא בעצם כנסיית המולד בבית לחם. במקור לא הייתה גישה צדדית או רדיאלית למקום, זוהי תוספת יוסטיניאנית
שמסתדר מאוד טוב לאמצע השישית, כמו שיש אצלנו בכנסיית המרטירה מעולם. בעצם סיפור התגלית של הקריפטה הייתה סיפור די מצחיק. עבדו קבוצה של נוער בחפירה, אחד מהבחורות שעבדה בבימה למעלה, הרגישה איזשהו חלל מתחת רגליה, עם קצת חפירה נפתחה איזשהו בור קטן, סדק בין הפסיפסים לקיר, שלפנו מצלמה וזוהי התמונה. כבר אז ידענו שיש פה הפתעות שמחכות לנו. עם קצת עבודה, ניקינו את שתי גרמי המדרגות שמובילות לחדר המרכזי המקומר, השתמרות יוצאת דופן של כל הארכיטקטורה, כולל הכימרון המרכזי שהשתמרה בצורה פנטסטית. שימו לב לחורים בתקרה, באופן סימטרי, אלו חורים להתקנת לוחות שיש. בעת העתיקה, או שבשיא הפאר של הכנסייה, לא ראו את האבן. ראו את הכל מדופן בשיש, וגם מצאנו חלק רב של של הדיפונים, לאו דווקא פה, אבל אזורים שונים. וכמו שברחובות שבנגב, במזרח נמצאה גומחה או נישה בנויה, לא כאן, להחזקת רליקות. ככה אנחנו משחזרים את הקריפטה עם הדיפוני שיש, ומעל חלון, מעל שולחן הרליקות נמצאה חלון. מי שרואה את זה במסגרת העץ, מחלקת השימור, כן, תמכו בכימרון, אבל כנראה היה גם חלון שאפשר גם תאורה לתוך הקריפטה. לא מצאנו תיבת רליקות, אלא שבר אחד, שבר בודד של קרן. תיבות רליקות מסוג זה מוכרות מכנסיות רבות, הבאתי פה דוגמה מבית צילה שהיא שלמה לחלוטין, כנראה רליקות נלקחו מהמקום. למרות שהדיפוני השיש מקירות נלקחו, בסוף ימיו של הקריפטה המשיכה להשתמש כמקום קדוש, ומצאנו גרפיטי בציורי פיח על הקירות, אני לא יודע אם אתם מזהים, אבל בתיאורה הנכונה אפשר להבחין בדג, דג שנתפס על חוט של דייגים. בעוד מקומות אפשר להבחין בכתב בפרוטו ערבית, בסוג של קופית, אבל האינטרפרטציה ותרגום של התרגום עוד לא מוחלט. שחפרנו את הקריפטה, הופתענו לגלות מצבור או מכלול קרמי מאוד עשיר, שהכל מתוארך לתקופה האבסית, כולל קערות עם גלזורה, פקיות קטנות וכמות יוצאת דופן של נרות. כן, שאני מדבר, אני לא מגזים, משהו כמו 600 שברים ו-100 נרות תמימים, 100, קצת מעל 100 נרות תמימים. זוהי הוכחה שהמקום הזה השתמר כמקום קדוש. הדלקת נרות היא הטקס אולי הבסיסי ביותר והפופולרי ביותר, שלא לא רק באזור שלנו, בהרבה אזורים בעולם, שמגיעים לאתר קדוש לזכרו או להבטחת ברכה או כסוג של מגיה, מגיה אישית אפשר לקרוא. זוהי פסולת של תקסים דתיים שהתקיימו. דוגמה
של השתמרות פולחן לתוך התקופה הבאסית נמצאה בכנסייה מעבר לירדן, במערת לוט, בדיר עין אלבטה, כן? הסיפור של לוט בתוך המערה עם, עם, עם הבנות, בעצם בזיליקה הביזנטית שהוקמה, אחד מחדרי הצד שנפתחה מאחרי הבמה, נחפר מערה קטנה, ובו נתגלו מאות נרות מן אותם טיפוסים. יותר קרוב אלינו, ולאחרונה הודיע רשות העתיקות על חפירה שבחורבת קצרה, שזה באזור לחיש, במערת סלומה. מערת סלומה נחפר על ידי עמוס קרונר, ופורסם קורפוס עצום של אפוגרפיה של כתובות מתוך המערה. המערה אמנם מבית שני המשיכה לפעול, עבר איזושהי אדפטציה לקפלה בתוך הקבר עצמו, והמשלחת שחפר לאחרונה נמצאו אותם נרות באותם כמויות בחצר. כנראה אתרים כאלו, אני ממש בעבודות המחקר שלי, מנסה למצוא את ההמשך פולחן נוצרי כהשראה לתוך האסלאם, או כמקומות משותפים, ופולחן נרות הוא אינדיקציה טובה של פולחן עממית. עכשיו, בדרום לכנסייה, הנה פה אותו תמונה של ההרחבה הדרומית, כן, בצהוב, הותקן קפלה צדדית. הקפלה הזאת השתמרה בצורה יפהפייה, כמעט שלמה לחלוטין, סצנע שממוסגר עם, עם, עם מסגרת מאוד מושקעת, עלים, לא סימטריים, גדולים, ירוקים, וכתובת נוספת. הכתובת הזאת היא לא פחות חשובה מהראשונה, וכתוב, שוב תודה ללאה דסגני על התרגום, בזמן הקדוש ביותר והאילי, או כן, הבישוף תאודוסיוס, תאודורוס, סליחה, יואנוס, הכומר והאב מנזר של המקום הזה, הכל נעשה על ידי תרומה של הקיסר, האמפר, כן, שנפטר לאחרונה, כן, זיכרונו לברכה, פלאביוס טיבריוס, בכינוי ניאו קונסטנטין, בחודש אפריל, אינדיקציה ראשונה. פה התאריך אפשר, פלאביוס טיבריוס היה קיסר של האימפריה הביזנטית בין 578 ונפטר ב-582, ואם הוא כבר נפטר זה אומר שזה לא, ואינדיקציה ראשונה אפשר להשליב אותו בעבודה של חנוכת הפסיפס, נחתם ב-583. הבמה של הכנסייה, של הקפלה, כן, אותר בעית. עית עם שני כנפי הפרוסות כלפי מעל הראש, עם טבולה אינצטה קטנה, מישהו מקווה שאתם רואים, בתוך הטבולה אינצטה הזאת כתוב חריסטוס ניקה, חי, סיגמה, נו, יוטה, קאפה, אלפה, כן, המשיח מנצח. המשיח, הכוונה חריסטוס ישו, יש פה הנצחת מוות. באופן איקונוגרפית, הצנה הזאת, או נבחר את המקום הזה, או את האומנות הזאת, כדי לערוך איכשהו את טקס האפותיוסיס. אפותיוסיס, כן, עלייה של של הקיסר, לא הבאתי דוגמאות שנערך לפעמים.
אחד מההפתעות שגילינו את הפסיפס, הכמות הגדולה של אבן ירוקה, היום בחפירות ארכיאולוגיות אפשר להיעזר בכל מיני מחקרים מתקדמים, יצא לנו בפרויקט, שאלנו את השאלה מאיפה הגיעה כל הכמות העצומה של אבן ירוק. ניסינו כל מיני שיטות לבדוק את הכימיה ולבדוק את המינרולוגיה. זוהי דוגמה של בדיקות מעבדה ששייפנו ממש טסרות, לקחנו טסרות בודדות, והצלחנו לבודד אותם לקבוצות כימיות, יחד עם המרכז הננו בבן גוריון, בהנחייתו של פרופסור יובל גורן, הצלחנו לעשות בדיקה שנקרא XRD, שבודק מינרולוגיה של האבן הירוק. הצלחנו לזהות סוגים שונים של מינרולוגיה, אפטייט, דיואפסייט, אראגונייט, היפשטייט, קטוטייט, כן, כל זה מוביל אותנו למקור האבן. לעומת הנוף הדי גירי של שפלת יהודה, אזורים שונים כמו במישור האדומים ובדרום באזור חתרורים, או צומת חתרורים, דרום לערד, עברה איזשהו תהליך ג'יאולוגי מאוד מיוחדת, שהסלע התמרה. אחד מהתוצאות היא בעצם סוג של אבן שנקרא זית. השם של אבן זית גילה לראשונה על ידי פרופסור יעקב בנטון, ותודה רבה לדוקטור אבי בורג מהמכון הגיאולוגי, בעצם שגם חקר את תופעת החתרורים, ויצאנו לדרך, והמקום היחיד שאפשר לייצר בעצם אבן ירוקה שמכילה את כל המינרולוגיה שזיהינו בבדיקות, היא מדרום לערד. זוהי תמונת שדה שהלכנו ולקחנו דגימות, כן, אחרי ניסור, וזוהי אחד מהאבני חומר גלם שגילינו בעצם עם הרחבה של, של המחקר הזאת, גם ראינו שבפסיפסים נוספים באזור השפלה, מנצלים את האבן הירוקה בערד, וזה חומר גלם למחשבה על איזושהי תעשייה ומסחר וחומר גלם בתקופה הביזנטית, שבעצם מנצל את אותו סוג הסלע הנדיר הזה, ומביא אותו לפסיפסים ברחבי הארץ הקודש. ממזרח, לבזיליקה, התגלתה בפטיסטריום, אגן טבילה, אגן טבילה מונוליטי, בגובה 1.20 מטר, אורך ורוחב 1.50 מטר, עם צורת צלב חיצוני וצורת טלטני בפנים. כנראה רואים את החור בפסיפס, את הלקונה בפסיפס, הבפטיסטריום הייתה ממוקמת בתוך הלקונה, ובתקופה הבאסית, הוא זזה. עוד הוכחה שהמקום עוד חי ופעיל כבר אל תוך מאה תשיעית ואפילו עד העשירית. החומר גלם של אותו אגן טבילה, היא נעשה מאיזה סוג של אלבסטר או בהת, שזה לא באמת, זה שם טועה. תודה לעמוס פרומקין, שגם בא לשטח וזיהה לנו, שמדובר פה על קלסטייט אלבסטר, שהוא תוצאה ממעיין קרסטית, שמפיקה בעצם סטרקטייטס וסטרקמייטס, זה נטיפים. והנטיפים ממש לא גדלו בצורה אופקית, אורקית, אלא אופקית, והשקה של אותו סידן בתחתית המערה. ואם יש לנו כנסייה שמוקדש למרטיר, ויש לנו כתובת
כן, ומימון של אימפריה, ואנחנו רוצים ללמוד על מי הוא המרטיר המהולל, המקום הראשון אנחנו רוצ למפת מדווה וננסות להבין. פה יש את ירושלים מצד שמאל ובית גוברין מצד ימין, יש לנו את יהודה, אבל כשמסתכלים על מפת מדווה אי אפשר להשתמש בו ולהתחיל למדוד מרחקים, זה בעצם סוג של מפה של תיירים, כן? הנה דוגמה, תודה ללידיה טורס שעשה לנו מפה תיירים כזאת, והמקומות שיש בהם עניין הם יוצאי פרופורציות, כן? זה, ככה אנחנו צריכים לראות את מפת מדווה. על פי ספרות העולי רגל, אפשר ממש לשחזר גם את צירי התנועה, כן? בצד שמאל, יש לנו מפה שהוכן על ידי עולי רגל תיאודוסיוס, יש לנו פה בצד ימין דוגמאות של מישהו רוצה לעשות צליינות, אפשר להוריד מפות כאלו harvestjourneys.com ו-affordable tours, זה לא פרסומות שלהם, אבל ממש אפשר לראות שכל האתרים הקדומים, הסיבובים די דומים. זוהי מפת מדווה מוצפנת, ואם אנחנו לוקחים את האזור של בית גוברין, אנחנו נמצא שעל הדרך מבית לחם לבית גוברין, נמצא אתר שנקרא הר בוצנה. הר בוצנה, לפעמים מזהים אותו עם חורבת חנות, ובהמשך, מקום שהוקדש לסיינט זכריאס, כן, לזכריה הקדוש. ככה הוא נראה בהגדלה, אותו בית זכר, שזה המקום של, כן, זה העיר, ולידו כנסייה די גדולה, טוטו אגיו זכריוי, כן, לזכריה הקדוש, נמצא בזיליקה מאוד מפוארת. אם נמצא או נחפש את התגלות או תגלית הקבר של זכריה באזור, כן, לא אותו זכריה בירושלים, זה סיפור אחר. בסוזומנוס, כבר במאה הרביעית, מאה החמישית, מספר לנו את הסיפור, כן, באזור של כפר זכריה, בתוך טריטוריה של בית גוברין, נתגלה באופן פלאי את הקבר או את המקום, ושם הלכו וחפרו, ובאופן ניסי מצאו קבר ולידו ילד, ובעצם הנזירים שמצאו את אותו קבר נתנו פרשנות שזוהי קבר של זכריה שנהרג על ידי מלך יואש, מלך יהודה, ואת הילד הוא אותו בן של המלך יואש, שנקבר כדי לחפר על העוולה שהוא עשה לזכריה. ההתייחסות לזכריה במקום הזה חוזר בעולי הרגל שממשיכים לבוא כן, ולסייר באזור מבית גוברין, מבית לחם לבית גוברין, וכן, העולי רגל מפיאסנטנה כותב, ובאנו למקום שזכריה נהרג ונקבר, זאת אומרת שהוא לפי דעתו מגיע למקום שזכריה גם ממש נהרג, ולא רק קברו אותו, וליד המקום הזה נתגלה, או יש בארות שנחפרו על ידי אברהם ויעקב. זה מי מריבה, שקוראים בפרשת, שנמצא בספר בראשית. העולי רגל סיינט וויליבלד, כבר במאה השמינית, כמו עולי רגל שקדמו לו, מסתובב, מתאר את מה שהוא רואה, והוא מגיע
גם לכנסייה שנבנתה בזכריה הקדוש, והוא מוסיף לנו עוד כמה פרטים, שזה לא אבא של יוחנן המקביל, אבל נביא אחר. אני כבר טענתי בכמה מקומות, ואני חושב שההתייחסות למקום הזה אולי קשור לבאר, כן, הנה תמונה של הבאר שנחפר ממש מדרום לכנסייה, אם ציינתי בהתחלה של ההרצאה, ציינתי שהשריד היחיד שמצאנו לפני החפירה הזו הייתה באר שנקרא באר חאג' חליל. חאג' חליל אולי זוכר את התייחסות למקום כבאר שנחפר על ידי אברהם אבינו. המקום הזה מאוד מעניין מבחינה ארכיאולוגית, כי יש את הבאר, יש בריכה, בריכה מאוד מושקעת, עם מערכת של תעלות, שאפשרו אולי בזמנים מסוים למלות אותו, ולהפוך אותו לאיזשהו מתקן פעיל, לשחרר, כן, על ידי הבדלי גבעים, סוג של נימפאון, או מתקן מים, הופעת מים. בתקופה האסלאמית הקדומה, כן, אם מישהו רואה את הטרסות שעוקפות, המקום בעצם חובר ישירות לתוך הכנסייה, או לנספח לכנסייה, וכנראה הוא הייתה חלק מאותו פעילות. בתקופה המאוחרת יותר, הבריכה נבנתה בתוכה תנור, זה מה שרואים בתוך הבריכה, עם לוחות אבן גיר, כנראה לתעשיית לחם. אם כנסיית המרטיר הולל, יש לזהות אותו עם זכריה, זכריה, כן, עוד תל הזקה, יש את מושב זכריה, והמקום נשאר, או השם של זכריה, עדיין קיים באזור. עכשיו, מי שהיה בסיעור של יד בן צבי, על ידי משה, דוקטור משה יגור לאחרונה, ראה שבעצם הקריפטה נועלה ואין גישה יותר, כי המקום ממשיך להתפתח, ולאחרונה נוצל על ידי הארגון לגאולת בתים עתיקים בארץ ישראל הקדוש, והקריפטה הפך לזולה או סוג של בית מדרש מאולתר, התקינו אפילו מזוזות לדלתות של הקריפטה, ואני הכי אהבתי שבאחד מגרמי מדרגות נטלה שרשרת מתכת, וחשבתי לעצמי שהמקום ממש חוזר לעצמו, ואולי נכבל פה נזיר סגפן שרצה להיות קבול מרוב קדושה של המקום, אבל מצאנו אותו ריק, פינינו את כל כל הריהוט ונערנו חזרה את האתר. עכשיו האתר התכסה או כיסינו אותה כדי להגן על הפסיפסים, אבל אני רוצה להזמין את כל משתתפי ההרצאה וגם לכל מי שאתם רוצים לשתף. האתר זכה לאפליקציה שהיא חינמית, שהוא לא צריך הורדה, הכל אונליין, אפשר לראות שחזורים, אפשר לשחק איתו, אפשר לעבור איזשהו טריוויה, מסלול לחוות ממש בתלת מימד, מי שיש משקפת מציאות מדומה, יכול לראות את האתר משוחזר בתלת מימד, הכתובת פה, מרטיר, martyr.app, ונשמח שתשתפו ותלמדו ותיהנו. אני רוצה להגיד תודה רבה לכם, שבאתם לשמוע את ההרצאה. תודה רבה לצוות שלנו, תודה רבה ליד בן צבי, ולדוד עמית, וההשפעה שלו כארכיאולוג מנחה במרחב ירושלים עדיין ממשיך.
תודה רבה. תודה רבה בנימין, תודה רבה על הרצאה מאוד מעניינת. דברי תגובה להרצאה נשמע מפי פרופסור יעקב יאקי אשכנזי. יאקי הוא פרופסור חבר וראש התוכנית לתואר שני במחלקה ללימודי ארץ ישראל במכללת כנרת. מחקריו עוסקים בין השאר בנצרות הקדומה, היסטוריה של הכנסייה הנוצרית, עלייה לרגל, דתות ותיירות. מכאן טבעי ומתבקש יהיה מגיב להרצאה הזו. מחקריו ופרסומיו הרבים מביניהם נצייר את ספרו שיצא בהוצאת יד בן צבי, והוא אם הכנסיות כולן, כנסיית ירושלים מראשיתה ועד לכיבוש המוסלמים. יאקי, בבקשה, מיקרופון שלך. ערב טוב, אני אעשה שייר ברשותכם. אוקיי, אני ממש מודה לבנימין על ההרצאה המאלפת. אני זכיתי לפני כמה שנים לבקר באתר, ולא רוצה לקרוא לו אתר מאלף, למרות שכמעט התעלפתי. בהחלט אחת הדוגמאות היותר מרשימות, אם לא ה, למנזר צליינים. אני מדגיש את העניין של המנזר, מכיוון ש זו תופעה מאוד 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 מוכרת גם בעבר וגם בהווה, שאתרי עלייה לרגל, מקומות שמתקדשים והופכים להיות מוקדי צליינות, מוקדי עניין או מוקדים של תיירות דתית במקרה הנוצרי, מתופעלים, מנוהלים, מאורגנים על ידי נזירים. ואני לא הייתי אומר שזו תופעה גורפת, אבל זו תופעה מאוד מאוד בולטת. אני חושב שקשה מאוד למצוא אתר צליינות שנזירים לא מתפעלים אותו. לכן הסוגיה הזאת של מנזרים, שהם מנזרי עלייה לרגל, מנזרי צליינים, היא בעיניי תופעה חשובה, היא תופעה מרתקת, מכיוון שהיא משלבת שני היבטים של החיים הנוצריים בארץ ישראל, בכלל, במיוחד בארץ ישראל, הלא היא ארץ הקודש, זאת התופעה של פולי רגל, ושל קבוצה של אנשים שמשרתים אותם, במקומות הקדושים. כשאנחנו מדברים על שירות, אנחנו לא מדברים רק על אכסניה, או חדר אוכל, או מכירת מזכרות, או דברים מסוג הזה, אלא גם שירות שהוא שירות רוחני, ליטורגי. כלומר, הנזירים משמשים לא רק כמארחים, לא רק כספקי שירות, אלא גם כמשלימי חוויה. מקום הקדוש התחבר עם דמותו של האיש הקדוש. אחת הדוגמאות הראשונות שאני רוצה להביא, היא לא מכאן, היא פשוט, אני מודה שהיא קפצה לי ממש עכשיו, ולכן היא לא נמצאת בתוך המצגת, אני בכל זאת אומר עליה כמה מילים, למרות שהיא איננה כאן. זה אתר שנקרא קלה צמאן, בצפון סוריה, לא רחוק מחלב. מדובר על האתר שמתקדש בשל פועלו ופעילותו של הנזיר הנודע סימיון סטיליטס, שמעון העמודאי, דמות מאוד מוכרת ונערצת במרחב הזה, איש המאה החמישית, נזיר שהתבודד על עמוד, נזיר עמודאי מה שנקרא, תופעה דת אגב די נפוצה במרחב סורי. ובמקום שבו הוא התבודד על אותו עמוד 40 שנה, מתפתח רק המרכז צליינות, מרכז עלייה לרגל. שם כנסייה מרשימה בצורה של צלב ענקית על התל, היום היא קצת נפגעה כתוצאה מהפעילות של דאש באזור הזה, לא קצת נפגע, אלא נפגע הרבה לצערנו. ומסביב לאתר הזה חשפו חוקרים עוד בשנות ה-30 של המאה הקודמת,
שלוש כנסיות. שלושה מנזרים. בהיקף, כלומר, מרחק של כמה מאות מטרים מהכנסייה, ועוד מנזר אחד שממש צמוד לכנסייה. והמנזרים האלה גרו נזירים, שנשאו את שמו של שמעון סטיליטז. סיפקו את השירותים לעולי הרגל שבאו להריץ את המקום שבו היה העמוד של הקדוש, וגם פגשו שם אנשים קדושים. כלומר, החיבור הזה בין איש קדוש ובין מקום קדוש, הוא מן המפורסמות שבמאפיינים של העת העתיקה המאוחרת, ה-Late Antiquity, כפי שכינה זאת בצדק, ממציא התקופה הזו, במרכאות או שלא במרכאות, פיטר בראון. מה שאני רוצה לעשות בתגובה שלי ממש ממש בקצרה, זה לתת לכם איזושהי תמונה מקיפה ורחבה של הנזירות הצליינית, שבתוכה משתבץ האתר שבנימין הציג בפנינו, האתר המופלא שהוא הציג בפנינו, ואני כמובן מסכים איתו שהזיהוי כמקומו של זכריה, הנביא זכריה, הוא הדבר הנראה לי הנכון ביותר, שבאמת מסביר את חשיבותו ואת קדושתו של האתר, וגם את העיצוב והתכנון והאדריכלות המרשימה של המקום הזה. אני אתחיל עם הגליל, מרחב שאני גם קצת התעסקתי במחקר שלו, של אותם אתרים שמסביב לגליל. יש לנו פה כמה אתרים שהם אתרים מוכרים לכולנו, ואין טעם שאני אעבור עליהם שוב, אבל אני בכל זאת אומר שאתר שבנימין עסק בו, אתר של עולי רגל במרחב כפרי, כמובן שיש לנו כאן עלייה לרגל שגם במרחב עירוני. אני מראה פה את נצרת, זה לא מרחב עירוני, זאת אומרת היום היא עיר, אבל כאשר הגיעו אליה עולי הרגל במאה השישית, היא לא הייתה עיר, היא הייתה כפר קטן, די זנוח, אבל מקום שאליו הגיעו עולי רגל. הכנסייה שנחפרה באתר, שכמובן היום ניצבת עליו כנסיית הבשורה המוכרת, הוא ככל הנראה מנזר, זאת לא כנסיית, ככל הנראה לא כנסיית הבשורה של התקופה הביזנטית. כנסיית הבשורה של התקופה הביזנטית הייתה לא רחוק משם, באתר אחר שנחפר לאחרונה, ועוד מעט אני גם מקווה יפורסם, אבל באתר של כנסיית הבשורה הנוכחית, כלומר הצלבנים, יושבת על כנסייה הביזנטית, שהיא בעצם מכלול של מנזר שנחפר עוד על ידי הפרנציסקנים ופורסם, על ידי בגטי עוד לפני כמה עשרות שנים טובות. אחד העדויות המרשימות שיש בעיניי בכנסייה הזו, במנזר צליינים הזה, הכתובת הזאת נמצאת בקפלה, צמודה לגרוטו, כלומר במערה המיוחסת למריאם, ושם נזכר דיאקון בשם קונון, שמגיע מירושלים, כן, אתם יכולים לראות אפילו את הכתובת, שמופיע פה שמו של קונונוס דיאקונוס ירוסולימון, קונון דיאקון מירושלים, כנראה מישהו שנולד בעיר הזאת, או לפחות מרגיש איזושהי שייכות אליה, אני באיזשהו מקום אחר הרציתי גם על הדמות הזאת, אני לא יודע אפילו אם זה היה ביד בן צבי או לא, ויש לי מאמר שכתבתי על האיש המעניין הזה שכנראה מונצח. גרפיטי על קירות הגרוטו שמלמד על המקום כאתר עלייה לרגל. אנחנו מתחילים להתקרב אל החיבור הזה שבין אנשים קדושים לבין אתרים קדושים, יש לנו את אתר ההשתנות על התבור, כבר מאמצע המאה הרביעית הוא מוכר ככזה, שרידים של כנסייה ממש לא נתגלו, כנסייה ביזנטית כמובן, לא נתגלו על ההר הזה, אבל הוא נזכר בטקסט, טקסט שגם בנימין הזכיר אותו קודם, התיאור של ויליבלד, המסע של, זאת אומרת, הטקסט הוא של אדומנוס, המסע הוא של ויליבלד לארץ הקודש במאה השמינית, והוא מזכיר את התבור, הר תבור בגליל, נמצא מרחק שלושה מילים מאגם גנוסר, בצורה עגולה להפליא, הוא נושא בצורה יוצאת דופן בעשר וברכים, בראשו אחו, מחו, לא חשוב, בואו נתקדם קצת יותר הלאה, ובואו תאים של נזירים. מה שחשוב זה באמת שיש שם מנזר גדול ותאים רבים של נזירים. הנזירים בתבור, אין שם כפר כמובן, לא גר שם אף אחד, מדובר במנזר צליינים לכל דבר שנמצא
בלב ליבו של המרחב הצליינים, אנחנו מדברים על התקופה המוסלמית, כן? הביקור של וינבל בארץ ישראל, מגדלה מנזר שנחפר גם הוא על ידי הפרנציסקנים, לפני כמה עשרות שנים טובות, לאחרונה סטפנו דה לוקה ואודי ליבנר כתבו מאמר יפה על המנזר הזה, מנזר גדול מאוד, מי שמתמצא במרחב הזה, הוא נמצא מדרום, כמובן לחפירות של המשלחת המקסיקאית, עם כמובן הממצא המפואר של בית הכנסת. מרחב אחר הוא כמובן טבחה, על שלוש מוקדי הצליינות שבה, אחד נסיעת הורה של הסעודה של, נו, המנזה דומיני, כן, סעודת האדון, או הבכורה של פטרוס, שהיא נקראת, על חוף הכנרת, שתיים זאת נסיעת הלכת והדגים המפורסמת, ושלוש זאת הכנסייה הקדומה של הר האושר, כן? אז המשולש הזה נזכר כבר אצל אגריה בסוף המאה הרביעית, כן? זה הכנסייה הקפלה הקטנה שנבנתה על הסלע הטבעי שאליו עולים במדרגות מהכנרת, המקום שבו מתרחש האירוע שמתואר בפרק האחרון של אבנגליון על פי יוחנן, העברת ההנהגה של ההובלה של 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 קהילת המאמינים לפטרוס, כנסיית הלחם והדגים כמובן, שנחפרה על ידי הגרמנים בשנות ה-30 ונבנתה מחדש על פי התוכנית המקורית, כפי שלפחות כך טוען ברג ופיקסנר, שהיה מעורב בעניין בתחילת שנות ה-80 של המאה הקודמת, כנסייה הקדומה של הר האושר. ואם אנחנו מחפשים את העניין הנזירי, אנחנו יכולים למצוא אותו כאן, בצהוב אתם רואים את הקפלה או כנסייה הקטנה שנבנתה כבר באמצע המאה הרביעית, והכנסייה, וזו עתה כמובן בחפירות של הגרמנים על ידי הפסיפס של הלחם והדגים, מה שאנחנו רואים בהיקף זה כמובן הכנסייה בצורת צלב, הכנסייה הגדולה שנבנתה במאה החמישית, כאן סוף המאה החמישית אפילו, והחדרים שמקיפים אותה מכל עבריה דומים במידה מסוימת גם למה שבנימין הראה לנו בכנסיית המרתי יש חדרים נוספים, לא כל החדרים היו חדרי נזירים וזה גם לא מדובר על מנזר גדול, כן? זה לא איזה קוינוביון מדיבלי, בנדיקטיני או דרמיקני שהציג 800 נזירים בדרך כלל מדובר בקבוצה קטנה של כמה נזירים בודדים, שמה שהם עושים באזור הזה זה מספקים את השירותים לעולי הרגל, כפי שתיארנו, כפי שתיארתי קודם. צריך לציין, גם במקרה הזה, כמו במקרה של הנסיעה שראינו מבית שמש, אין כפר, הכפר הוא מרוחק, הוא נמצא מרחק של כמה מאות מטרים, זאת אומרת, קצת יותר מהמקום, כלומר, הנסיעה לא כנסיעה כפרית, לא כנסיעה קהילה. ולכן מישהו צריך לתפעל אותה. כיוון שאנחנו מוצאים את החדרים האלה מסביב, ודי סביר להניח שבחדרים האלה היו, שהו, פעלו, אם באופן קבוע, או אם רק כאשר היה צריך לקבל את פניהם של הצליינים, שהו הנזירים. בית בד כמובן, כמו בכנסיות רבות אחרות. אני פשוט מתקדם, זה הכנסייה הקדומה של הר האושר. כפר נחום, דוגמה נוספת למנזר צליינים, גם אותו מזכירה אגריה, אגריה לא מזכירה נזירים בקונטקסט של מנזרי הגליל, של אתרי הגליל, אבל די סביר להניח שהנסיעות האלה, זה הדומוס אקלזיה של המאה הרביעית, אני קופץ אל הנסיעה המתומנת שנבנתה במאה החמישית, נסיעה מונומנטלית, לדעתי, בכל אופן, זו נסיעה שלא נבנתה לא על ידי קהילה מקומית ולא ביוזמה מקומית, אלא נסיעה שנבנתה ביוזמה אולי אפילו אימפריאלית, נסיעות מן הסוג הזה הן לא נסיעות פשוטות, לא נסיעות שקהילה מקומית מסוגלת להקים ולממן, בכלל באזורי צליינות, וגם היא מוקפת במספר חדרים, ואני מזכיר לכולנו שכפר נחום במאה החמישית, במאה השישית, הוא עדיין כפר קטן, שחלק מאוכלוסייתו, אולי אפילו רוב אוכלוסייתו, היא יהודית.
לכן המנזר הזה נמצא בתוך קהילה, בתוך יישוב שהוא, יישוב שהוא לא בהכרח נוצרי, ומישהו צריך לטפל את המקום הזה, ומותר לציין שהמתחם הכנסייתי הזה מוקף בעיר שמפריד בינו לבין שאר הבתים ביישוב. קורסי, תחומה מצוינת מאותו מרחב, היא תחומה מצוינת מכיוון שכאן אין לנו ויכוח על כך שמדובר במנזר, שזה התחום שלו, הכנסייה נמצאת במרכז, בצד ימין למטה אתם יכולים לראות את הקפלה שנמצאת על צלע ההר, שבזכותה האתר הזה זוהק האתר מסמל את מקום נס החזירים המפורסם, וזאת הכנסייה, זאת כנסיית המנזר של, של, של קורסי, ולשמחתנו בכנסייה הזו, זאת איזושהי קפלה צדדית מעניינת, שגם היא מוקדשת כנראה לאיזשהו מרטיר, ודרך אגב, או בקריאו שלא מקרה, גם בא נזכר איזה קונון על, על, על כתובת, והכתובת הגדולה שנמצאת בדיאקוניקון, שהפך להיות בפיסטריון, ומזכירה גם את הקיסר שבימיו, הכתובת הזאת נמנתה, החדר הזה שופץ, אקליוס, והשמו של אב המנזר, שהוא גם כומר, בדיוק מי שמופיע בכתובות לכנסיית המרטיר בבית שמש. אז אם אנחנו מחפשים איזושהי דוגמה טובה שממש נותנת לנו תמונה דומה לתמונה שעולה מתוך הכנסייה שבנימין הציג לנו, קורסי, אני חושב, היא דוגמה מצוינת לך, כנסיית צלנים שנמצאת על דרך צלנות, מה שנקרא, הייתי קורא, ויה סקרה גלילאה, כן, במקרה הזה, הדרך הקדושה הגלילית, שגם נזכרת, האתר ככל הנראה נזכר גם אצל קיריוס אסטוטופוליס, אתר שבו ביקר סבס. כן, עוד תמונה מקורסי, זאת הקפלה שניצבת על צלע ההר. נסיעות צליינים נוספות, ככה קפץ לנו מהר מאוד, כמובן נסיעת מרטיריוס במעלה אדומים, זה השחזור שלה, כן, אפשר לראות איך היא נראית בחפירה, אני מניח שחלק גדול מכן מכירים אותה וגם ביקרו בה, זאת נסיעות, מזה מנזר צליינים, פאר אקסלנס, יש פה פסיליטיז שמתאימים לצליינים, רפקטוריום גדול מאוד שיש לנו כאן, כן, חדר אוכל שמניח אירח גם עולי רגל ולא רק את הנזירים שהתגוררו בתוך הקומפלקס הזה, ומחוץ לקומפלקס פה בצד ימין למטה, כשאתם רואים את החמורים הקטנים האלה כאן, גם האכסניה, שבה התארחו עולי הרגל על אותה ויה סקרה אירוסולמיטנה, כלומר לא גלילאה, כלומר אותם עולי רגל שעלו לרגל לירושלים, וירדו מירושלים לכיוון הר נבו, שבנימין גם הזכיר אותו קודם. ואם כבר הר נבו, אז עוד אתר צליינות מפורסם סיני, נכון, הרבה יותר רחוק, אבל יש לנו גם פה דוגמה לכנסיית צליינים ביזנטית, שמנוהלת, מתופלת, מאורגנת על ידי נזירים. נכון שכל המרחב כולו הוא מרחב נזירי, די מזכיר לנו את מדבר יהודה, מבחינת מאפיינים של אוכלוסיית הנזירים באזור הזה, עוזי דהרי שהוציא ספר מעניין וחשוב מאוד על הנזירות הזאת, מנה שם מעל ל-40 מתחמי נזירות, בתקופה הביזנטית, זה כמובן נמזר הסנה של ימים נקרא סנטה קטרינה, שנמצא ממש ממש במרכז המרחב הנזירי הזה, והוא מוקד עלייה לרגל, שגם כמובן מתואר רבות בכתביהם של עולי רגל ששרדו והגיעו לידינו. אתר הטבילה, עוד אתר מפורסם וחשוב, הר נבו, פה ממש אנחנו רואים קומפלקס נזירי שלם שמתקיים ומתחקד כאתר צליינות, כאתר עלייה לרגל, ועשה חי ומתקיים מתוך זה, וגם הוא מצוי בתוך מרחב כפרית נוצרי, אבל האתר הוא אתר עלייה לרגל שמנוהל על ידי נזירים. אני רוצה לדלג קצת ברשותכם על הדברים האלה, גם לא זה, וקצת לשאול שאלה מעניינת, מי היו הנזירים האלה, או מה הם היו, אלה שיפעלו וניהלו את אתרי העלייה לרגל השונים. יש לנו מספר טקסטים שיכולים אולי קצת לעזור לנו, אני הבאתי פה טקסט אחד כדוגמה, לקוח מתוך
חיי תאודוסיוס, שכתב קירילוס מסמיטופוליס, תרגומה של יד סמי, ותאודוסיוס היה אב מנזר שהגיע מקפדוקיה, וניסד מנזר גדול ליד בית לחם, בר דוסי, מנזר שהפך להיות סוג של מוקד חברתי, סוציאלי, לכל הסביבה, גם לנזירים, גם לחילוניים, וכשהוא הגיע לארץ מקפדוקיה, סוגיה, עוד סוגיה מעניינת שאין לנו כך הרבה זמן להרחיב עליה, שמלמדת עוד יותר על הקשר בין נזירות לבין עלייה לרגל, שחלק לא קטן מאותם נזירים שהתיישבו במקומות האלה וניהלו אותם ותפעלו אותם באתרי הקודש, אני לא יודע לגבי הגליל, אבל במרחב של ירושלים ובאזור יהודה, הגיעו אל הארץ, חלק גדול מהם הגיעו לארץ כצליינים, וביקרו באתרים הקדושים ונשארו בארץ והפכו להיות נזירים שמשרתים עולי רגל אחרים שמגיעים אל אותם אתרים, שזה סוגיה מאוד מעניינת. וגם אחד מהם הוא תאודוסיוס, לא רק הוא, אלא כל הנזירים שחסו בצילו בקולנוביון שלו. אז לפני שהוא התחיל לייסד מנזרים, שהוא הגיע כצליין, אז כותב לנו קירילוס, הוא התקבל מגדל דוד בידי זקן בן קפדוקיה, לא מינוס שמו, שנמנה עם חבר חסידים, פה יש לנו פה את היוונית, תו טגמטוס אונטיטון ספודאיון, המעמד של הספודאים, ספודאים זה חסידים, נאמנים, אם תרצו, של כנסיית האנסטזיס הקדושה של המשיח אלוהינו, זאת אומרת של כנסיית הקבר, מה שאנחנו ואז מספר לנו קירילוס שהפטריארך אליאס בנה מנזר ליד בית הבישוף וריכז בו את הספודאים של האנסטסיס, שעד אז לא היה להם מקום כל כך מסודר לגור. מי הם הספודאים האלה? מי אלה הנאמנים האלה? אפשרות ראשונה שמדובר על איזושהי וריאציה של מה שאנחנו מכירים מהמרחב הסורי כבני קיימה, כלומר בני ברית. זו קבוצה של אנשים שצעירים בדרך כלל, שהקדישו את חייהם לקהילה ולשירות שלה, זה מין מעמד קדם נזירי כזה, אם אפשר לקרוא לו. אני לא חושב שהספודאים הם קדם נזירים, הם כבר נזירים, אבל הם כנראה נזירים שיש להם תפקיד מאוד מאוד מסוים ומוגדר, והוא לתת שירותים, במקרה של הבני קיימה אלה שירותים לקהילה, במקרה של הספודאים אלה הם שירותים לעולי רגל. איפה? באתרים הקדושים. אנחנו מסתכלים על מפת מדווה, שבנימין הציג אותה והציג בפנינו את ההשערה הנכונה לדעתי, שמדובר בקבר באתר שמוקדש על הנביא זכריה. ירושלים כמובן מופיעה על מפת מדווה, מה שאתם רואים פה בעיגול או אליפסה, זו כמובן נשיאת האנסטזיס, נשיאת הקבר. שמענו על הספודאים של נשיאת הקבר, אנחנו מכירים מהטקסטים, של קירילוס מסקיטופוליס ושל פטרוס האיברי, עוד טקסט שמתייחס על 150, על ספודאים בכנסיית ציון הקדושה בירושלים, ותוך קירילוס מסקיטופוליס אנחנו יודעים גם על ספודאים בכנסיית הנאה בירושלים. אנחנו מדברים פה על שלוש כנסיות גדולות, חשובות, מרכזיות, של ירושלים במאה השישית, שמנוהלות ומתופעלות על ידי נזירים ספודאים, כלומר, קבוצה של נזירים היא לא חייבת להיות גדולה, והכנסיות האלה אולי כן, כי הן באמת כנסיות גדולות וחשובות, יש הרבה עולי רגל, וצריך לנהל אותם ולשרת אותם. בניה למשל היו בתי חולים ואכסניות שהיו קשורים אל הניה, דרש הרבה מאוד כוח אדם, אז כנראה שקבוצת הספודאים של הניה הייתה קצת יותר גדולה, או גם של כנסיית הקבר, אבל אנחנו מכירים ספודאים מהטקסטים, כן? גם בקטיסמה, נשיאת הקטיסמה, שנמצאת על דרך בית לחם, נשיאה מתומנת. אם רציתם לדעת מדוע אני סבור שהכנסייה בכפר נחום הייתה פרויקט אימפריאלי, או פרויקט שמומן על ידי כסף שבא מבחוץ, אז הקטיסמה היא דוגמה מצוינת, זו גם כנסייה מתומנת שמי שבנה אותה, הייתה אישה מאוד עשירה בשם ויקליה, הגיעה לכאן מקונסטנטינופוליס, והביאה איתה כסף מלכותי, כסף של המשפחה העשירה, של המשפחה הסנטורית, כמובן. כנראה שבכפר אנחנו מהדבר דומה, עוד כנסייה מתומנת, אבל פה יש לנו ספודאים בקטיסמה, הם נזכרים כספודאים, ועוד ספודאים, אם כי לא נזכרים בשמם כספודאים, אבל
אין ספק שהם היו, אני חושב שהם היו סעודיים, אלא נזירים שניהלו את אתר הטבילה, ונזכרים במקורות שלנו, אתם קירילוס וסטיטופוליס, כי אנשים שמומנו, קיבלו מסכורת מהחצר הקיסרית, כדי לנהל את אתר הטבילה ולקבל את עולי הרגל שהגיעו אל המקום הזה, כדי לחוות את חוויית הטבילה, ומקומו של יוחנן המטביל, כאן זה ציון מקום הטבילה, מקומו של יוחנן, על מפת מדווה. אז זה היה פשוט על רגל אחת, קצת לגבי מנזרי צליינים באופן כללי, מה שמכניס כמובן את המנזר היפהפה, יותר יפה מכל מה שראיתם פה, שבנימין עובד עליו כבר כל כך הרבה שנים, לתוך קונטקסט רחב של ארץ הקודש, של מרחב מקודש, של המרחב המקודש וההקשר הנזירי שלו, החיבור הזה שבין צליינות לבין נזירות, שהוא חיבור בל ינותק בתקופה הביזנטית, וכמו שאנחנו יודעים גם היום, גם היום הוא חיבור בל ינותק בארץ הקודש, ואני חושב שבכל מקום אחר, אפילו באתר העלייה לרגל באירופה, שמחוברים אל הפעילות הנזירית באתרים. אז מקווה שהוספתי קצת, וישר כוח לבנימין, אני מקנה בך מה שאתה גילית שם, ואני מאחל לך באמת הצלחה רבה מאוד בהמשך המחקר ובדוקטורט. וזהו, תודה רבה. יקי, תודה רבה. אני אשאל שאלות שנשאלו בצ'אט, זה מיועד לך, בנימין. שואלים אותנו, שואלות לנו שמואל, מה הסיבה לנטישה ותימת הבניין במאה התשיעית? שואלים אם זה קשור להתסלמות של חלק גדול מאוכלוסייה, כנסייה שמשל לי עליה הרגל? זה שאלה טובה, זו שאלה מצוינת, כל כך טובה שבחרתי להתעסק עם זה לדוקטורט. סיבת ההקמה של הכנסייה הוא הרבה יותר ברור. זאת אומרת, אין ספק שמוקד הקדושה משך את, כן, תגלית הלוקוס סנקטה, משך את הבנייה. ובצורה אקספוננציאלי, המקום צמח וגדל, ואז בסוף התקופה הביזנטית עבר תהליך של ירידה. ירידה ושינוי בתפיסה שלו, שאני זהיר שאני אומר מהתשיעית, חלק מהחרסים שהתגלו בקריפטה ובתוך במכלולים השונים בכנסייה, אפילו מושכים אותנו למאה העשירית. אני חושב שמעבר לאסלאם והתאסלמות של הארץ כתופעה, בעצם שם בריקס גדול לכל המערכת של עולי רגל, שמשפיע כלכלית, שלאט לאט ענפים של, שבעצם התעסקו בעולי רגל נסגרו, ומנזרים נאלצו לסגור מקומות או לצמצם מקומות. אחד מהסיבות למה נשארו כל כך הרבה נרות, אני חושב שהפולחן היא כבר לא פולחן מוסדי, היא כבר פולחן עממי. למרות שהארץ עוברת תהליך במאה התשיעית, כן, אנחנו בתוך, ממש בתוך התקופה הבאסית, יש קהילות נוצריות. הקהילות נוצריות האלו הם זוכרים כזיכרון קולקטיבי, מקומות קדושים. גם האסלאם עוברת איזושהי אדפטציה, כן? היא מתרחקת מהבירה מכה ומדינה, ולאט לאט אנשים כמו אנשים מפתחים מנהגים עממיים, מקומיים. תופעת מקאמים באסלאם, ובדרך כלל מיוחסים לתקופה היובית, ממלוקית. אני רואה במקומות הקדושים
כמו כנסיית המרטיר ובהקפלה בחורבת קצרה, וגם במרת לוט, כאיזו השתמרות פולחן, היא לא חד משמעית נוצרית, היא מקבלת את הפולחן ישירות מזיכרון קולקטיבית מקומית, ויכול להיות שהיא מקום, כן, יאקי הראה דוגמה יפהפייה של של הקטיסמה, שבתקופה האומאית עוברת שינוי ועד כדי כך שולבה בקיבלה. הכנסייה שירת כמסגד, אבל לא רק מסגד, אלא כמקום פולחן משותף. ואני רואה אופציה די טובה שכנסיית מרטיר המעולל הוא יכול להיות מקום משותף ולא רק נוצרי, אבל היא נובעת מהפולחן העממית מקומית, שזוכרת עוד את ההתייחסות למקום כמקום קדוש, והעלייה לרגל או הפולחן היא כבר לא עלייה של מערביים כזרים שחוצים את הים כדי להגיע, אלא כמו באסלאם יש נקרא זיארת, מין עלייה לרגל מקומי, למקומות קדושים מקומיים. לכן אני רואה שהתהליך בעצם ממקום פולחן עממי צומח עד כדי כך שהוא מקבל מימון והיכרות אימפריאלית, והירידה וחזרתו למקום עממי מקומי. ואפשר אולי באמת להמשיך אותו למאה העשירית. אני חושב שזה התופעה, ולכן אני גם בודק אותו מול עוד כמה מקרים דומים, כמשהו שקורה לא רק במקומות בודדים. ארכיאולוגיה, הייתה קשה מאוד לזהות תקופות המעבר, במיוחד בין התקופה הביזנטית לאומאית, שולמית בטח קרמיקאית יכולה כן, טיפוסים שהיו מאוד גבולים, לפני 30 שנה, מה שאז חשבו מאוד ביזנטי, הוא הצטבר שמאוד אומאי. ועכשיו אפשר גם להסתכל ולבחון את המכלולים האלו, ואני כבר לא מופתע שאני רואה השתמרות ושימוש ופולחן ממשיך באופן ישיר לתקופה הבאסית. שתודה. שאלה נוספת ששאלו, מי הוא המרטיר? מי הוא אותו לוריוס? יש כמה בעיות. אני חושב שעברנו איזשהו, כל כנסייה, יש בעצם בית ג'מל, שנמצא מאוד קרוב, והנזירים מבית ג'מל באו באופן שוטף לחפירות, והתרגשו וחשבו שאנחנו אוטוטו מגלים קבר של סטפנוס, המרטיר הראשון. עברנו את הזיהוי הזה, אני חושב, פסלנו אותו מכמה סיבות, אחד מכל ההתייחסות לסטפנוס, מתייחס לטריטוריה של ירושלים, אנחנו בבית גוברין, לא כתוב פרוטו-מרטיס, המרטיר הראשון, כתוב, כן, כשאני מסתכל על הכתובות, הגב, המימון האימפריאלי, המשולב עם המפות והמקורות השונים הספרותיים, כנסיית זכריה, היא בעצם הזיהוי הטוב ביותר, הוא מסתדר עם היוסביוס, עם המנסטיקון, מישהו בצ'אט הזכיר את חורבת מדרס, נכון, יש קפלה, יש קריפטה תת-קרקעית, החופרים באתר מדרס גם ציינו שיש בעיה במרחקים, קרבה לדרך, קרבה להשתמרות שם של זכריה באזור, התפתחות של אתרים משנים, יאקי הראה את זה בכמה מקומות, יש נטייה במקומות עולי רגל לפתח
מוקדים נוספים, שיש את המוקד העיקרי, וחדרים צדדים עוד איזשהו, ואני ציינתי שבאר חג'ל חליל, אולי כן בארכיטקטורה שלו, בעסקור, בספרות עולי רגל, אולי אלמנט משני לקדושה. תופעת הגרפיטי, לא הזכרתי את זה פה, את ייצור מזכרות, נתגלו מספר תבניות לנרות, אם כבר מקיימים פולחן הדלקה, אז גם במקום יש תעשיית נרות מקומית, שהכל אין-האוס, אז לכן הגעתי למסקנה, אבל אין כמו כתובת שיציין לנו, המרטיר המעולל צריך להיות בגדר של אי-ודאות מסוימת, ההצעה היא הצעה מבוססת על מקורות משניים, ואין לנו הוכחה חד משמעית. חפירה נוספת, אם זה הרחבה, תגלה כתובת ככה טובה. תודה רבה, תודה רבה בנימין, תודה רבה יקי. ההרצאה הוקלטה ותעלה לאתר של יד בן צבי. המפגש הבא שלנו יתקיים בעוד כמה זמן, ב-15 לחמישי, בכ"ד באייר. הנושא שעליו ידבר, תרצה דוקטור ענת כהן ונברגר מרשות העתיקות, בנושא טקסים פולחניים ומיסטיקה במקדש מתקופת הברונזה התיכונה בנהריה. אז ככה אנחנו, ככה נלך אחורה קצת בפגישה הזאת. תודה רבה לכם ושלום.